שאומר הלל במשנה באבות, ואל תדון את חברך עד שתגיע למקומו. יש הרבה אנשים, אני לא מדבר על העניין הפוליטי, אני מדבר על העניין ההשקפתי, שאומרים שמה שההורים של החטופים, שמה שהם עושים זה מטרפד את העסקאות, זה עושה לנו לא טוב. ואומר הלל, אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו. אני אומר לכם שבאמת, באמונה שלמה, שכל מי שאומר את הדברים האלה וכל מי שמדבר אותם, אין לו נגיעה, והילדים שלו, הנכדים שלו, לא נמצאים בעזה. כי אי אפשר לדון בן אדם עד שאתה מגיע למקום שלו. אל תדון את חברך עד שתגיע למקום שלו. אל תגיד מה נראה לך נכון, מה נראה לך לא נכון, כי אתה לא יודע מה באמת הכאב שמרגיש הבן אדם. אתה לא יודע באמת מה הוא חווה בנפש, במקום שלו האישי. אתה לא יודע. אז אם אתה לא יודע, אל תדון אותו. יש אנשים, שסליחה שאני ככה אומר לכם את זה, הם בזמן האחרון הרבה מדברים, אלה שמתו בעזה, החיילים הקדושים שלנו. רגע, אם הוא היה לא שומר תורה או מצוות, ובמילה של היום, אם הוא היה חילוני, יש לו חלק לעולם הבא, אין לו חלק, מה הוא נקרא? הרוג מלכות? לא הרוג מלכות. סליחה שאני אומר את זה, היית רוצה שהבן שלך חד ושלום, חד ושלום, שהיה קורא לו משהו והיו דנים בזה באוקימתות בהלכה? אם כן יש לו חלק, אם כן אין לו חלק, היית רוצה שככה יעשו? לא, אבל הרב, זה תורה. זה תורה, נכון. אבל לפני התורה יש מוסריות, יש רגש, יש שם ההורים, יש שם המשפחה. לפני שאתה בכלל בא ומדבר, תחשוב, האנשים שעומדים לפניך, ועוד אם אתה בכלל, אם אתה ברשות החברתיות, או שאתה בכלל אתה מוצג בערוצי הטלוויזיה, עונה, תחשוב לפני שאתה מוציא מילה מהפה. זה כן מטרפד את העסקאות, זה לא מטרפד אותם, איך יחיה מסתכל על זה? אתה יכול בכלל לדון אותם? סליחה שאני אומר את זה. אני לא מערב פה פוליטיקה בכלל. אני לא אומר, יש הרבה אנשים שהשתנו, אבל הלב שלנו לא נשבר. לא כואב לך הלב. 1400 אנשים מתו ביום אחד. אתם יודעים איזה מספר זה? אנחנו לא מבינים את זה. אנחנו לא קולטים את זה. ואיפה כל החיילים שמתו עכשיו בעזה? להגיד מכל מה שקרה, כל התקופה הזאת שלנו, אני משתנה. להשתנות. זה עד היום הייתי מתנהג ככה, מהיום אני מתנהג הפוך. זה מהיום הייתי עושה רע לאנשים, עכשיו אני מתחיל לעשות טוב. אתה רוצה שהחיים שלך ישתנו לטובה? תשנה את המעשים שלך. כי אחרי הפעולות נמשכים הלבבות.